הממשלה תאשר הערב תקנות לשעת חירום. בהגבלות הללו אתם, אזרחי ישראל, נדרשים להישאר בבית. אין פתיים חיים, כבר אין לי מה לעשות. אני יותר מדי שעות כבר מטפסת על הקירות בבית. אני לא רואה את הסוף, אתה רואה שם משהו. רק טעם עוד מרחוק שלא נדבק במשהו. אז בוא מחר לסופר בשעה 5, רק טעם עוד 2 מטר, אל תשכח לשמור על זה אפילו שקשה. תאחר שתעמוד מאחוריי, אולי נקנוב בפנים חצי שעה אני ואתה. מה זה חירום? תגיד לי גם כסף אני מקבלת אם אני לא עובדת. כמה זמן החודש? שאם אתה מגזים שיט מוס. אם אני מעלית למות רגע בא לי ילדים. אוי זה מפחיד, אז מותר לי לצאת או אסור? מה הקטע? 2-3 חברה, מה זה דייט בסופר? מה? לא הבנתי. בבידוד, כבר לא משנה מאיפה באת. לשמוח זה לא חיוני, אז יאללה הביתה. דורות שלמים לא מבינים את המציאות שיצרת. איך תפסת את החיים עם המכנסיים למטה? 5G או בטמן, אחד מקולקל. מה שבטוח, הכי בטוח, זה בחלל. ונדיים השפיות במרשמים נכונים. אנשים ברחובות עם חצי פנים. סבא לא בא, סבא לא בא, גמר יהיה מכפר סבא לא בא. מה ברוך ברוך הבא, אם אתה באת משוגע. סבא לא בא, סבא לא בא, גמר יהיה מכפר סבא לא בא. מה ברוך ברוך הבא, אם אתה באת משוגע. משוגעים עם לחץ בחזה, זה כל מה שנשאר עכשיו. להיות עם עצמך לבד, ואיך בסוף נצא מזה. משוגעים עם לחץ בחזה.